אני אומר, אני הולך ברחובות עכשיו, אתה רואה כל מיני מודעות, לך תשתלם, סינגלובסקי, אלטובסקי, פופובסקי, כל מיני שמות של תיכונים. מה זה? לך תשתלם, תשלים את עצמך, תהיה מושלם. אח שלי, שמה אתה לא תשתלם, תשתלם באיזה מקצוע, בסוף תמות. לא ראיתי חיית בקבר תופר, ולא ראיתי אחד עושה תוכניות של בניין גם בקבר, עוד לא ראיתי. מחפש מהנדסים בבית קברות, לא מצאתי. לא יודע. הם לא השאירו אפילו פקס, בטלפון התקשר אליהם, לברר, אין. אבל תלמידי חכמים בקבר, אי שפתותיו דובבות בקבר, איך כתוב שם, דובב שפתי ישנים, כולם באים להתברך ממנו גם אחרי מותו צדיקים, כי צדיקים בטטן כי רואים חיים. הם ממשיכים להעיר לעולם, להעיר לארץ ולהדרים עליה. אתה לא אומר, אתה אומר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, מה זה אומר? אמר! לא, אומר, עכשיו, שמעתם פעם? שמעתם פעם אחד אומר, אומר הרצל, הרצל אמר פעם, מי זה? אומר בן גוריון, מי זה? אין דברים כאלה. כשאתה מדבר על גדולי תורה, אומר הרב, אומר, בטח. הירושלמי אומר שאתה לומד שמועה של חכם, אביי, רבא, רב יוסף, רב דימי, אתה שומע את השמות האלה, רב שמעון בר יוחאי, אומר הירושלמי, אתה חייב לראות תוספות, אתה שומע, רבי, אתה שומע עכשיו רבנו תם, רבי יעקב קראו לו, למה קראו לו תם? על שם יעקב ישתם יושב ועניים, הרי, רבי יצחק הזקן, אתה לומד את השמות שלהם, רשב"א, תראה את בעל המאמר כאילו עומד לפניך, כך אומר הירושלמי, חייב לראות כאילו עומד לפניך, עכשיו אתה מדבר, אתה מזכיר אותו, הוא עומד לפניך.